הכירו את הסרדינים, חמישה בעלי חוב שהפסידו את כספם בכוחות עצמם ושוויים ביחד חובות של מיליוני שקלים. רותי מואלם, מהישראליות החרטטניות והערמומיות של תחנה מרכזית פתח תקווה. רותי היא המייסדת והבעלים של גט בייק, אפליקציה שמלמדת אלפי עובדים זרים איך לגנוב אופניים. רותי מחזיקה בקרן ההשקעות הון כישלון, המוערכת בשווי 16 שקלים, וכיום מפתחת מיזם לגנבת ג'ינסים מחבלים. רחמים בן לולו, מחלוצי השלוש קלפים בטיילת, ואחד ממגרדי החישגד הגדולים של ישראל. רחמים הוא ממייסדי צריבות הפלאפונים של שנות ה-90, ואחד מגנבי הקפקפים הידועים של חוף ירושלים. ב-2016 פיתח מיזם לניטרול אזיקים אלקטרונים, וכעת משוחרר בערבות. שיקו מזרחי, מאמר נוכל רמאי וזבל של בן אדם. בשנת 2014 הפסיד בקזינו בבוקרסט את כל הונו האישי, כולל אשתו ואימו, וכיום אין לו מסגרת אשראי ל-100 גרם קבוקים. צ'יקו זוקף לזכותו נוכליות רבות, והמרכזית ביותר היא זיוף טרנינגים של קאפה. צדף גריינדר, בן 43, גר אצל ההורים ולא חפף כבר חצי שנה. אין לו שקל על התחת, והוא כל היום נופל על אנשים. צדף רואה קווי דמיון רבים בניהול השקעות לשנץ, וכיום עובד על מיזם כושל של ריזלות מדפי אורז. עובדיה שרעבי, דוגמן הבית של ביטוח לאומי, והפרזנטור הרשמי של הוצאה לפועל. עובדיה קיבל בירושה מהוריו 40 דונם בנווה צדק, והחליף אותם על אופני רלי. כיום עובדיה הוא משפיען רשת, שמוכר סרטוני ברכות במטרה לסדר את השיניים. גם העונה הם יספחו יזמים צעירים בחובות ויהרסו להם את החיים. אני קורחי ברמוחה, ואני הולכת לשנות את כל מה שאתם יודעים על הצבת גבולות בזוגיות. פעם אני עליה. שלום סרדיני, אני כוחי ברמוחה, בת 34 מהזור. אני בחוץ, אני יצאתי די, יוציא אותי. נשואה פלוס 3, בוגרת המכון הטכנולוגי ללק ג'ל בהלחמת תריסים, ויזמית בנשמה. אז כמו שרובכם יודעים, חיי הנישואים מביאים איתם אתגרים רבים. אין אישה שלא חוותה עצבים בכל הגוף מבעלה, ורצה לדפוק לו קפקף לפנים. אחת הבעיות הכי גדולות שאני ועוד המון נשים מתמודדות איתן זה שהקפקף נזרק אך אינו פוגע במטרה. פרה עליה, תראו זה יפה מדברת. לכן החלטתי להרים את הקפקף וליצור את קפקפי פייס. קפקף מיוחד שבעזרת אלגוריתם וקרן לייזר מיוחדת יודע לזהות את הפנים של בעלך ולהתביית ישר לאזור המצח. אין מצב שהם לא משקיעים בה, אין דבר כזה. אני רוצה על המיזם 100 מיליון דולר בתמורה ל-0.5% מהחברה. שמה, אני פחות מ0.5% לא נכנס. בשביל מה צריכה 100 מיליון? הכסף הזה ילך לשיווק, פרסום, מיתוג ולחופשה שלי במיקונוס. שיקול אותה 100 מיליון דולר ממטה? אני בחוט. וואלה, הייתי נכנס, אבל אני בלי ארנק. יש לך בכלל פטנט על המוצר? איזה פטנט כפרה? למה מישהו מסוגל לגנוב לי את הרעיון? אני הולכת אליו הביתה, אני חונקת אותו בתוך המיטה, הוא מקבל לי את הקפקף לתוך הפנים. כוחי, נשמה, בואי נדבר דוגרי. כמה חתיכות מחרת? בואי נשמה, אל תיכנסי לכיס. קודם כל תשקיע, אחרי זה נדבר. רוצה החלפות על בבא לולו? אני בחוץ. סתם, זה גם קפקף זבל. נקרא לו הצ'ופצ'יק מלמטה, ואז אתה הולך יחף כמו כלב. נשמה, אני בחוץ. אני לצערי מושקעת בתחתון מחשמל הגבר. וזה פחות או יותר אותו קונספט, ככה שזה מתנגש לי, אז בצער רב, אני בחוץ. תראי, כוחי, אני לא אשקר שאני רואה את הוואליו של המוצר, ויש לו גם שוק מעניין. אני רוצה לתת לך הצעה. הופה, הופה, מישהו פה יתעורר, ניסו, יש הצעה? ידעתי שצ'יקו ייתן הצעה. אני מוכן לתת לך 30 שקל בעבור 99.5% מהחברה, וכוחי, אני אגיד לך את האמת, את חושבת בקטן, את חושבת ישראל. אני הולך להכניס אותך לשוק האמריקאי. שיקו כפרה עליך, איזה שוק אמריקאי, יש לך חותמת שחורה כבר ב-2004. בואנה, רותי, על מה את מדברת? את מעוקלת בכל הארץ, את חסומה בבית. כוחי נשמה, שיקו נתן לך פה הצעה יפה, חבל שתפספסי אותה. מה, את לא שומעת מה אני אומר?
אני יצאתי. רוצה לספר את ההצעה. נותן לך גם במבלולו וגם נחש גומי. שזה פיתורים. טוב, כוחי, מה את אומרת? יש לך פה שתי הצעות יפהפיות על השולחן, תגיד להחלטה. רגע, אני רוצה לתת פה הצעה. את יודעת מה? אני בחוץ. בפרק הבא של הסרדינים. לשמה אני לא נכנס. לא יעזור לך, אני לא נכנס. חינם, אני לא לוקחת את המיזם שלך, איך אני איתך? חינם. זבל של מיזם, לא זה מיזם, זה זבל. שטוק, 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 יא טמבל, אני המצאתי את זה כבר ב-2004. בוא נרותי, אל תגידי לפתוח עלייך. נו, מעוקלת ברב-קו. אתם יודעים מה? אני בחוץ.